בוקר טוב, תודה רבה לכל אלה שהגיעו אלינו גם ליום הזה. אני מקווה שהוא יהיה מעניין לא פחות מהיום הקודם, ההתחלה שלו בהחלט הייתה מבטיחה. אני יעל ברוידלבט, אני בוגרת ריאה, הצגתי את עצמי אתמול, אני אציג שוב, בוגרת ריאה של מרכז צפי מיטל ללימודי משפט מתקדמים באוניברסיטת תל אביב, אחת מהמארגנות של הכנס. אני רוצה, כדי לחסוך קצת את הזמן של בהמשך, להציג כבר עכשיו את כל הדוברות ואת הדובר שלנו ולנהל את הדיון באמת בצורה רציפה. אנחנו נשמע את כל אחת מההרצאות, לכל דובר ודוברת יש רבע שעה בדיוק. אני מאוד מאוד אקפיד על הזמנים, כדי שגם יישאר לנו זמן לדיון, לשאלות מהקהל בהמשך. הרעיון של הפאנל הזה, בעצם כמו של הכנס כולו, זה לקחת איזשהו נושא אחד שהוא מאוד מאוד בעייתי, תומן בחובו הרבה מאוד בעיות וקשיים לנשים, לא מהיום כמובן, באמת במשך כבר עשרות שנים במדינת ישראל, ולראות איך דתות שונות מתמודדות עם הבעיות שנוצרות בתהליך הגירושים, איך מתמודדים איתו באקדמיה, זאת אומרת איזה רעיונות חושבים עליו, איך השטח מתמודד איתו, איך ארגוני אנשים מתמודדים עם הקשיים. ובאמת יש לנו כאן מגוון גם של, גם מהשטח, גם מהאקדמיה, של כל מיני אסטרטגיות, משפטיות, חברתיות, משולבות. וזה באמת המטרה שלנו כאן, לשלב בין כל האסטרטגיות, בין כל מאפיינים של האסטרטגיות וגם בין רוב הדתות. אני אציג באמת בקצרה את הדובר ואת הדוברות שלנו. פרופסור עמיחי רדזינר היא הדובר הראשון, הוא מרצה בכיר בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. הוא חוקר את ההיסטוריה של המשפט הישראלי, חוקר בתחום של דיני משפחה, הוא כתב על הסכמי קדם נישואים ועל מה שהוא ידבר כאן היום, על תביעות נזיקין בגין סרבנות גט. משואה סגיב, דוקטורנטית במרכז צבי מיטל ללימודי משפט מתקדמים בפקולטה למשפטים, אוניברסיטת תל אביב. היא חוקרת, היא אקטיביסטית פמיניסטית, היא חוקרת פמיניזם דתי ואסטרטגיות משפטיות לשינוי חברתי. עכשיו אני מתנצלת מראש אם אני אגיד את השמות לא נכון. חיקם אריידה אבו חמד. היא חונכת לזכויות נשים בפרויקט מפתח לזכויות באוניברסיטת חיפה ואיתך מעקי, מתנדבת בדלית אל כרמל עם נשים בהליכי גירושים ונשים חד הוריות. חיקם תדבר על, על ליווי נשים דרוזיות בתהליכי גירושים, ומשואה שלא אמרתי קודם, תדבר על פעילותו של בית הדין, בית דין בינלאומי פרטי לפתרון, שהוקם לצורך פתרון בעיית העגינות. ותסגור את הפאנל אלחן נחס דאוד, שהיא עורכת דין בתחום המעמד האישי ופעילה בעמותת קיאן. ואלחן תדבר איתנו על נשים בבתי דין כנסייתיים, האתגרים והקשיים. אז אנחנו נתחיל ונשתדל לעמוד בזמנים.